נקי, אלתורים, שתי שניות, שנייה אחרונה, מקפיץ תאי שלו וזורק בזמן! לא בטוח. וקולע, לא יודע לגבי הבזמן. תסתה, אם הסל הזה נכבש בזמן? שימו לב, לשעון ה-24 מעל הסל. מעל הלוח. אין פה סל. אין פה שלשה. שניות ספורות לסוף ההתקפה של חולון. כולם על מגי, אבל זה משאיר את רגלן להטעות, לזרוק לשתיים רחוק, אבל לדייק. וזה מה שחשוב מבחינת גיא גודס. קויטל, ואז יש תרון מספרי, ואז אפשר להניע כדור, ואז אפשר לייצר איזושהי זריקה. דקה ושליש, בתוך הרבע השני הכדור אצל ג'ונסון, זה הולך למגי, עוצר, דוהר, מסתובב באוויר, שם את השתיים, גיא גודס היה מבסוט על המהלך הזה, אש! שפינה בלוקר מובר כזה, חסימה לצד החלש, שם מקבל את הכדור טיירוס מגי, היכולות של טיירוס מגי. שבשלישי ליברפול ואינטר וביירן וזלצבורג, ברביעי הסיטי והספורטינג, פועל חולון, שפתאום מובילה בשתיים, מובילה. אבל ריימן הגיע קרוב מדי לטבע. יפה. ג'ונסון תנסל, התאיה, הקפצה, הנחה, וגם ג'ונסון נכנס לעניינים דרך ליפי. בואו נלך למהלך אחד אחורה, וכשסטיב זק מקבל את הכדור, תראה את החסימה פה של רגלנד, על הגב של ריימן, עד שההתקפה שם. מי שחושב שאפשר לנתק מערכת יחסים של מאמן שחקן בין מה שקורה לנבחרת לבין מה שקורה כשחוזרים מהקבוצה, בעיניי, טועה. אלן חטף, אבל ג'ונסון מגיע בצ'ייסטאון הזה, ומדביק לו את השנייה. של הפועל חולון, חפשו את קריס ג'ונסון, הנה הוא מגיע, הנה הוא הגיע. צ'ייסטאון, כמו שכתוב בספר, כמו שעושה נו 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 נו. פרגס נדבק לרגלנד, שמשתמש בחסימה של קייזר בשביל לחדור, בשביל להוציא לג'ונסון מהפינה. אוקיי, ג'ונסון מהפינה לשלוש. הנה טל, ג'ונסון נועל, ג'ונסון מסתובב, ג'ונסון קצר פעם ראשונה, ריבאונד פעם שנייה, פנימי לקייזר. ג'ונסון בזריקה שהוא לא אמור באמת להחטיא, לאחר מכן, במקום לסיים, יש מסירה אחת, יש מסירה שנייה. ועוד, אתה יודע, השתאות קצת, וזה. אולי מעט מדי, מאוחר מדי, כי חולון גם עושה נקודות כמעט בכל הזדמנות. עכשיו עם פאול. עפה מספר 10. ומספר 11 של הפועל חולון, שקייזר מתקן פעם אחת, מסדר את הסטטיסטיקה פעם שנייה וקולע. תכף אני אתן לך נתון מיוחד מבחינת אחוזים. איזה יופי. הנה, יופי לטיירוס מגי, וגודס אומר, על זה אני מדבר איתכם. לא השתמש בביטוי שסימי משתמש פה בלילה. זה שחקן שהטיקט שלו הוא... הוא זה. הוא זה, הוא בדיוק זה. אוקיי! עומר דל! יש לנו אבל מולנו ממש את ורגס שרוע על הפרקט, משהו קרה לו.